פרשת וירא, פרק י"ח. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. ויישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירא, וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך, יוקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם, והשענו תחת העץ. ואקחה פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם, ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר, מהרי שלוש שאים קמח סולת, לושי ועשי עוגות. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, וייתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. ויקח חמאה וחלב, ובין הבקר אשר עשה, וייתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויאכלו. ויאמרו אליו, איה שרה אשתך, ויאמר, הנה ואוהל. ויאמר, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים, באים בימים חדל להיות לשרה אורח כנשים. ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי ולותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. ויאמר אדוני אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, האף אמנם אלד ואני זקנתי? היפלא מאדוני דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי כי יראה, ויאמר, לא כי צחקת. ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם. ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גויי הארץ. כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט, למען הביא אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. ויאמר אדוני, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. ארדנה ואראה, הכצעקתה הבאה אלי עשו קלה, ואם לא אדעה, ויפנו משם האנשים, וילכו סדומה, ואברהם עודנו עומד לפני אדוני. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, האף תספה ולא תישא למקום, למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? חלילה לך מעשות כדבר הזה, להמית צדיק עם רשע, והיה חצדיק כרשע, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. ויאמר אדוני, אם אמצא וסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. ויען אברהם ויאמר, הננה הועלתי לדבר אל אדוני, ואנוכי עפר ואפר. אולי יחסרון 50 הצדיקים 5?
התשחית בחמישה את כל העיר? ויאמר, לא אשחית אם אמצא שם 45. ויוסף עוד לדבר אליו ויאמר, אולי ימצאון שם 40. ויאמר, לא אעשה בעבור 40. ויאמר, אל נא ייחר לאדוני ואדברה, אולי ימצאון שם 30. ויאמר, לא אעשה אם אמצא שם 30. ויאמר, הנה נא הואלתי לדבר אל אדוני, אולי ימצאון שם 20. ויאמר, לא אשחית בעבור 20. ויאמר, אל נא ייחר לאדוני ואדברה אך הפעם, אולי ימצאון שם 10. ויאמר, לא אשחית בעבור 10. וילך אדוני כאשר כלה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו.